משכילה לאסף, למה אלוהים זנחת לנצח, ישן אפך בצון מראיתך, זכור עדתך, קנית קדם, גאלת שבט נחלתך, הרציון הזה שכנת בו, הרי מפעמך למשועות נצח, כל הרע אויב בקודש, שגו צורריך בקרם מועדיך, שמו אותותם אותות, יוודע כמביא למעלה, בצרוך עץ קרדומות, ועתה פיתוחיה יחד, וחשיל וחלפות יהלומון, שילחו באש מקדשיך, לארץ חיללו משכן השמך, אמרו וליבם נינם יחד, שרפו כל מועד אל בארץ, אותותינו לא ראינו, אין עוד נביא, ולא איתנו יודע עד מה, עד מתי אלוהים יחרף צער, ינאץ אויב שמך לנצח, למה תשיב ידך וימינך, מקרב חקך חלה, ואלוהים המלכי מקדם, פועל ישועות בקרב הארץ, אתה פורחת בעוזך הים, שיברת ראשי תנינים על המים, אתה ריצצת ראשי לוויתן, תיתננו מאכל לעם נציים, אתה בקעת מעיין ונחל, אתה הובשת נהרות איתן, לך יום אף לך לילה, אתה הכינות מאור בשמש, אתה הצבת כל גבולות הארץ, קיץ וחורף אתה יצרתם, זכור זאת אויב חרף, אדוני ועם לבן יצור שמך, אל תיתן לחיית נפש נורך, חיית ענייך אל תשכח לנצח, הבט לברית, כי מלאו מחש כארץ, נאות חמאס, אל ישוב דח נכנם, עני ואביון יללו שמך, קום האלוהים ריבה ריבך, זכור חרפתך מנינה אבל כל היום, אל תשכח כל צורריך, שעון קמך עולה תמיד.